טוב, ערב טוב לכולם. הגמרא אמצעי קודש הקודשים, דרך חיים, שער התפילה, פרק נ'. והנה, אחר שנתבהר מכל הנעל בעניין המצווה בפועל ממד שנהוד סופן בתחילתן, אז רק להזכיר לכם משהו מופלא מאתמול. אם קולטים את זה, אז זה פלא הדבר הזה שלא מקיימים מצוות. זה מה קורה במצווה? בממצווה ממשיכים את הקדושה של העצמות. אם אדם מתבונן בדבר הזה, זה פחד פחדים, כי כל מצווה שאנחנו עושים, ממשיכים את הקדושה של העצמות. וגם עשר הדיברות הכוללם על תנאי זה היה במעשה בראשית, אם יקיימו ישראל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, הוא עשה תנאי עם כל מעשה בראשית. מה התנאי? שאם ישראל שומרים את המצוות, אתם תתקיימו, ואם לא, לא תתקיימו. ומה הפסוק על זה? ערב טוב וברוכים הבאים ומאוד שמחים שאתם פה. ומה הפסוק שאומר על זה? הפסוק שמראה את זה, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, וזה הולך גם על התורה וגם על מצווה מאוד מסוימת, שהיא הברית מילה. שאם לא עושים ברית מילה, אין קיום לעולם. וכל העולם נברא על כל העולם נברא על הדבר הזה. עכשיו, ובמתן תורה קיבלו ברצון, עם ישראל קיבלו ברצון, עד שכל דיבור פרחה נשמתם חולה. וכמו שכתוב, בתחילה נעשה ונשמע, הרי נתקיים התנאי ונתקיימו עשרה מאמרות מחדש, אך לא נשלם התנאי עדיין עד ימות המשיח. זאת אומרת, שאם ישראל פתאום, חס ושלום, חס וחלילה, לא ילמדו תורה, אין קיום לעולם. העולם יחרף. עכשיו, יש דבר נוסף. שאלתם אותי בשיעור הקודם, מה זה שאנחנו רואים שילדים קורה כך או אחרת? שיהיה לכולם רק טוב. אז במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר, תביאו ערבים. והיהודים אמרו, בני ישראל אמרו שהאבות הם הערבים. אז הקדוש ברוך הוא לא הסכים. הוא אמר לא, ערבים אחרים. אז בנינו ערבים בעדינו. אז לא עלינו, אלא עד גיל 13, אם חלילה ההורים לא מתנהגים כיאות, אז יכול להיות חלילה וחס עניינים בילדים. לא על אף אחד בישראל בשום אופן. צריכים לדעת את זה בצורה הכי ברורה. הילדים הם הערבים. יש לי אין סוף דוגמאות מהדבר הזה. יש לי אין סוף דוגמאות. דוגמה אחת, נסביר ולפי הדוגמה תבינו. דוגמה אחת, שהיה זוג, שהיה להם, לילד שלהם כל הזמן בעיות עם האוזניים. כל הזמן בעיות, בעיות, בעיות. והאישה, ברוך השם, חזרה בתשובה, והתחילה לשמור טהרת המשפחה, לא בדיוק לפי הרצון של הבעל, אבל כן. ומה קרה שהתחילה לשמור טהרת המשפחה? נפסק כל הטיפולים באוזניים. ואני ראיתי את זה באינסוף מקרים. כל פעם שהיו בעיות לאנשים, הייתי אומר להם, תארת המשפחה, תארת... לא רק זה, גם אנשים שרצו להתגרש, והמצב ביניהם היה היום ונורא, אמרתי להם, תארת המשפחה, קסם יסתדר. בפרט מה שנוגע לילדים, בפרט מה שנוגע לילדים, אם לא שומרים תרת המשפחה, יש כל מיני עניינים בילדים,
ברגע שמתחילים לשמור, אבל לדקדק, יש המון מכתבים של הרבה, דקדוק בתארת המשפחה. רבה, זה הלשון של הרבה, דקדוק בהלכות תארת המשפחה. הייתה גברת אחת, שהיה לה או שש או שבע הפלות, והיא הייתה, בוודאי שייכת בין ההורים משפיע. עוד פה זה יכול להיות אפילו עניינים מאוד קשים, חס וחלילה, אם אין תארת המשפחה. עכשיו, שש או שבע הפלות היה לה לגברת הזאת, והיא כבר לא יכלה לעמוד בזה, ולא היה לה ילדים. כל פעם הייתה נכנסת ברעיון, והייתה שומרת תארת המשפחה. ואז היא הלכה לרב אחד, הוא שאל אותה, מה החוקים שאת יודעת? והסתבר שחוק אחד היא לא, הלכה אחת היא לא ידע. אז הוא לימד אותה את ההלכה הזאת, ומי אותו, הוא אמר לה עכשיו אל תדאגי. ומי אותו רגע ילדה ילדים חיים. אז זה קשור. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל נכון מאוד. תארת המשפחה משפיעה כל מה שכתבתם פה. יש מחלוקת איך סופרים את השלושים, האם זה השלושים מתחיל מהיום או שממחר. זה, איפה זה מהיום? אם תינוק נולד ביום שני, בצהריים, מתי הברית שלו יהיה? ביום שני הבא. למה? זה רק שבעה ימים מלאים. נכון, אבל הוא כבר, ברגע שהוא בן שנייה, הוא כבר בן יום. הוא כבר נולד. אז היום שלו מתחיל עכשיו. לדוגמה אחרת, שאם יש לתינוק צהבת, הוא צריך לשמור שבע מעת לעת, אז מתי זה יהיה? זה לא יהיה כמו הברית. כן. זה לא יהיה כמו הברית, זה יהיה שבעה ימים מלאים. אז לכן, אותו דבר בספירה, מתי זה השלושים, אז יש בזה מחלוקת בין הפוסקים, וכולי. זה לא, צריכים לדעת שיש את הדברים האלה, וצריכים לדעת את ההלכות טוב. צריכים לדעת את ההלכות של נידה טוב מאוד מאוד. זה קראת, זה לא משחק. הלכות נידה. והתנאי שאם אתם שומרים את התורה, אז, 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 אז לא, אז חוקות שמיים וארץ מתקיימים, ואיפה זה הדוגמה? הנה הדוגמה לכל זה היה בעניין קריאת ים סוף. ידוע, קריאת ים סוף דוגמה לימות המשיח. דכתיב בנער יעבורו, המושג בין יומו זה מושג שבין יומו זה הולך על הרבה דברים בהלכה, על סיר בשרי למשל, האם בישלו בו או שלא בישלו בו בין יומו וכו'. אז קריאת ים סוף, מה קרה שם? ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. ידוע דקריאת ים סוף דוגמה לימות המשיח, דכתיב בנער יעבורו לשון עתיד, שם נשמחה בו, והפך ים ליבשה. ים זה עולמות הניסתרים, למדנו את זה, יבשה או אורות הגלויים, מה יקרה בימות המשיח? יהיה גילוי של הנסתר. והפך ים ליבשה לשון עבר, אלא משום שנאמר כי אימץ אתך מארץ מצרים הראינו נפלאות לעתיד לבוא, בנהר שיעברו ברגל חולה, ועל כן מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח חולה, כמו שכתוב במאמר אחר, בעריכות ודל. טוב, יפה, הים זה אלמדת קסיה, כל הכבוד,
ויבשה זה על מדד. גליה, למדנו מזה הרבה, לכן אני לא מעריך בזה. עכשיו, אני לא מעריך, אבל תכף תראו שפרק נ"א, אדמו"ר אמצעי כן יעריך. אז נלמד את זה, פרק נ"א. בזאת סיימנו את פרק נ', שבאמת היה פרק מתוק מאוד. שאנחנו עוברים לפרק נ"א, וכהרגלנו קודם כל קוראים את הפרק, ואחר כך, אם ירצה השם ובישועתו, נסביר. והנה תחילה יש להבין בשורש עניין קריאת ים סוף מהו, בהיות ידוע בשורש עניין ים ויבשה שהוא בחינת אלמדת גליה ואלמדת קסיה, כמו שאמרתם כל הכבוד, ששני ההין דשם הוויה, אחר כך נסביר, ה' ראשונה זה י', ה' אחרי י', והאחרונה זה ה' אחרי הו'. והוא עניין לאה ורחל, שם הגדולה לאה עולם המחשבה, ושם הקטנה רחל עולם הדיבור. ודיבר רבותינו זיכרונם לברכה, ומאמר כל מה שיש ביבשה, יש בים, חולה. כמבואר במאמר אחר על פי קבום המים, חולה ותראה היבשה. דמיבשה שנקרא ארץ יצא ממנה כל הברואים, גם חי ומדבר כמו שכתוב תוצא הארץ נפש חיה חולה, וגם האדם נברא מן האפר חולה, אף על פי שאין בארץ רק כוח הצומח לבד, ולא היה יוצא מן הארץ רק כל צמח דשא ופרי אילן ותבואות לבד, אך מפני שנעוץ תחילתן בסופן שהוא הארץ חולה, הכל היה מן האפר, וכמו שכתוב במאמר אחר הטעם בריחות, וזה שכתוב בכל מעשה בראשית הכל על הארץ, דווקא תצ'י הארץ, תוצאי הארץ, חולה, וכל זה היו במים שהיו על הארץ מכסים עליה, וכמו שכתוב רוח אלוקים מרחפת על פני המים, ועל ידי מאמר יהי רקיע נבדלו, מים עליונים מן מים תחתונים, ואחר כך אמר על מים תחתונים יקבו המים חולה ותראה היבשה, כדי שתוציא הכל מאליהם לגילוי במציאות בריאה ממש משמע מזה דאין כל חדש רק שיצא מן האלם לגילוי, ומוכרח לומר שהיה הכל במים שעל גבי הארץ, רק שהיה בחינת תיעלם, וזהו שאמר דה כל מה שיש ביבשה, יש בים, וכידוע בטבעיות דה כל גידול דץ חם, יש בים כמו ביבשה, או כאלמוגים, שהם צומח דים שגידולן בים, וכו'. ויובן מזה בים ויבשה עליונים הרוחניים, שזהו כמו כן בחינת תיעלם וגילוי, והיינו כמו מחשבה ודיבור באדם למטה, שאותיות במחשבה שבאליהם באים לגילוי באותיות הדיבור ממש, ונקרא מאמר סתום ומאמר פתוח חולה, כך הם על מין סתימין שנקרא עולם המחשבה על מדת קסיה, בחינת לאה, ה' ראשונה, בא לגילוי בדיבור עליון שנקרא אלמין דהתגליין, והוא בחינת רחל שלמעלה שהוא אי אחרונה בהי ברעם. מאין לישו כמו שכתוב בדבר השם חולה בקול ודיבור דווקא ונקרא כל דברי אלוקים חיים. ומלך עולם לעבוד כל הברואים מאין ליש מין. אלם המחשבה על גילוי מלאכים ונשמות דכתיב בראתיו במחשבה יצרתיו בדיבור חולה. אפילו גן עדן העליון והתחתון שהוא גילוי זיו השכינה שמיר לנשמות חולה, מכל מקום, מאחר, שנקרא בחינת בריאה ויצירה, כמו שכתוב הייתה השם גן בעדן, חולה גם הם נבראו מעין ליש, מבחינת קול ודיבור נקרא על מדד גליה, כידוע ודל. והנה מעתה יש להבין בעניין קריאת ים סוף דכתיב הפך ים ליבשה שזהו בחינת גילוי הלב במחשבה בדיבור כנל, וכמו יקבו המים חולה. אם כן, מהי רבותא שהרי אין כל חדש בזה שהלב במחשבה דים העליון בא לגילוי ביבשה שעולם הדיבור דים. לא כן, לא היה כל בריאה מתחדש מעין ליש בכל יום שמחדש מעשה בראשית.
אך הנה ידוע ששתי מדרגות יש במחשבה, כמו שכתוב בזוהר הקדשית, מחשבה והתמחשבה. מחשבה שבאה בדיבור בגילוי כנל, ובתחינת מחשבה סתימה שלא באה בדיבור כלל וכלל כנן, בעניין נפלאותיך ומחשבתיך חולה עצמו. מספר שאי אפשר שיחילם הדיבור, ויש מחשבה סתומה מכל צד, כמם סתומה שנסתם מכל צד, והוא נקרא מאמר סתום ממש, שלא בא לגילוי לעולם, כמו מה מאוד דמקו מחשבותיך, בחינת עומק המחשבה, שאי אפשר לבוא לגילוי, וגם לעצמו הוא סתום חולה ולמעלה, הוא מה שכתוב ישת חושך סתרו, ולפעמים מגלה עמוקות מיני חושך חולה. שזהו בחילת תיעלם דה קטר, שנקרא יהיה אנה זמין להתגלה חולה, שכלול בו כל מה שעתיד לבוא לגילוי, ועדיין לא בא לגילוי כלל, שהוא למעלה משם הוויה, שבא בחינת סובב ומלא על כל פנים, כמו שכתוב נודע בשערים, בעלה בשערים דה בינה, שהוא סובב כל אלמין, לכתיב זה השער להוויה שמתגלה בשם אלוקים, כי שמש ומגן השם אלוקים, אבל שם אקיה דקטר, לא נודע בשערים חולה, וגם לא בלב נתיבות חוכמה עבו על ידי, ואור בחינת פלא עליון חולה, הוא נקרא ים הקדמוני, שזהו באמת על מדד קסיה שלמעלה מגילוי אור דרצון וחוכמה, ומידות שבא בעשרה מאמרות לחדש מעשה בראשית כנל, אך כאשר הפך ים ליבשה דיינו שלא כסדר השתלשלו דלם אמיתי כזה בא לגילוי שלא היה מעולם, זהו עיקר הריבותא דקריאת ים סוף. וכמו שכתוב, איך הפסוק מתחיל שם? נהדר בקודש עושה פלא, מי כמוך, נהדר בקודש העליון עושה פלא העליון, שיבוא לידי גילוי חולה. וזה שכתוב הים רב הינוס, פירוש הים העליון שבחינת תיעלם שבעצמות, אור הכתר על העצמות המעציל שנקרא סתימה דקול סתימין. וכמו שכתב אליהו אנט אילה על כל אילה אין סתימה על כל סתימין חולה, הרי מצד שראה הים מה שלמעלה ימינו, שוב בחינת סתימה דקול סתימין שלא ראה מעולם אחר שנקרא סתימה כל סתימין, כן נתן ממציאותו. כמו על דרך משל מלך גדול שבא פתאום לבית השר שמפני הפחד ומחמד שאינו לפי ערכו חולה, התבטר השר וינוס חולה, ופירוש והינוס שבא למטה וגילוי שהוא בחינת יבשה נקרא על מדד גליה שלא כסדר השתלשלות כנל ודל. ומה שכתוב בנער יעבור הוא לשון עתיד חולה, וכן אמר שם נשמחה לשון עתיד, לפי שקריאת ים סוף שעבר היה בהלם דקטר די עכשיו, לעתיד לבוא יהיה בבחינת הגילוי דנער בינה, כמו שכתוב ויהיה אשר יהיה לעתיד לבוא. וזה שכתוב בנער יעבור הוא ברגל, שם נשמחה, שם דווקא נשמחה בעצמותו ממש, כמו שכתוב ונחיה לפניו ממש, כמו שכתוב כי אימץ אתך חולה. הרינו נפלאות, זה נפלאות, זה לעתיד לבוא יבואו גילוי, היינו בחינת סתימה דקול סתימין דעכשיו, יבוא לגילוי כמו שהוא בעצמו, וזה שכתוב, אשר יהיה עתיד עוד לבוא בגילוי, וזה שכתוב, עד יעבור עמך הוויה, עד יעבור פעם שנייה, זה לעתיד לבוא, כמו שכתוב במאמר אחר, כנל ודל. וזהו שראתה שפחה על הים, בא מנהלם דה קטר, בחוכמה ובינה ומידות דה זע, דה צילות דה נצח ועוד דה זע, דה ביה, כידוע, אבל כאשר בקריאת ים סוף, הפך ים העליון שהוא אלה מעין, דה פנימיות הקטר ירד למטה מטה, כמו שכתוב, וינוס, הכל היו שווים גילוי האור, על כן ראתה שפחה, מה שלא ראה יחזקל, שבחינת שורש הנבואה דה חזקל, היה בנצח הוד דה יצירה, וקריאת ים סוף היה גילוי מעולם מחשבה דה בריאה, דה הצילות, שנקרא מחשבה סתימה, כנל ודל. וכל זה מובן דה קריאת ים סוף היה כנל מתן תורה, שהוא התנאי לששת ימי בראשית, פעם ראשונה שאני רואה את זה כתוב ככה, לששת ימי בראשית.
לו"ב ששת ימי בראשית כנ"ל. זה מזה שבקריאת ים סוף היה גילוי סתימה דקול סתימין, כמו שכתוב, הים רב היה נוס, על כן הפך ליבשה. מזה היה עניין גילוי סתימה דקול סתימין במתן תורה, דכתיב, אנוכי השם אלוקיך, אנוכי מי שאנוכי. זה לא ידע לבר איוך ולבוא, שבא בגילוי לכנסת ישראל להתחבר ולהתקשר על די המצוות שקיבלו עליהם, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה חולי משום שדנאות תחילתן סופן כנל. על כן התעורר בחינת העצמות ממש, נקרא סתימה דקול סתימין, שיהיה מתחבר ומתקשר למטה, ואמרו אנוכי השם אלוקיך חולי. ואם כן קריאת ים סוף עם מתן תורה, עניין אחד ממש הוא ודל. וזהו, ויאר ישראל תיעד הגדולה חולי, דינה יש דקדק בסמיכות הפסוקים האלה, ואמר תחילה שראו ישראל ליד הגדולה, אם כן ואירו העם את השם יד הגדולה הזאת, מהו דמצד זה אירו העם את השם חולה. וגם מהו שאמר אחר כך ויאמינו בהשם חולה, מאחר שכבר ראו איך שיחבי יאמינו דאמונה, ולמעלה דאמונה הוא למעלה מראייה חולה. אך הנה על פי כל הנעל בפירוש אירו את השם קדושיו כי אין חולי, יובן כל זה, ויש להקדים תחילה ביור עניין היד הגדולה חולי, דהנה מבואר למעלה בניין הים רע חולי, שהוא בחינת אור עצמות המעציל, אור עצמות המעציל, שעיר שלא כפי המידה להיות מאיר את החושך והלב חולי. דהנה ידוע שבעצמות אור אינסוף יש שתי מדרגות, נקרא חסד וגבורה שבעצמות. בחינת הגבורה ובחינת אלם אחר אלם בעצמותו בעילוי אחר עילוי עד אין שיעור למעלה, והוא שנקרא סתימה דקול סתימים. לת מחשבת פייסה בכלל. הבית בחינת החסד שבעצמות הוא אשר אור אין סוף מתפשט למטה מטה, הפך אלם בעצמות חולה. ואור זהו היורד ונמשך לבוא בגילוי אחר גילוי מעילה לעילה ומדרגה למדרגה עד שאין שיעור להתפשטותו למטה מטה. ביותר, ומכוח חסד זה בעניין השתלשלו די הביה, תלות בריאה יצירה עשייה, עד סוף כל עולם העשייה ומתח לארץ של נחלות הקליפות, שנקרא חושך גמור, גם שם יבוא אור להעיר את החושך גז כזה, וזה שכתוב גם חושך להקשיך ממך, והוא הנקרא יד הגדולה שגדולה בהתפשטות החסד אין סוף, עד אין שיעור ותכלית למטה בעומק תחת, היינו עד קליפת מצרים, מה ראשי תיבות האלו? לא זוכר כרגע. שנקרא אבי אבות אטומה חולה, גם חושך זה לא יחשיכו לשערי עשרה, בעשרה קטנים לקליפת מצרים, אותות ומופתים, ואשר נגלה עליהם שם בכבודו ובעצמו חולה. וזהו, ויר ישראל את היד הגדולה דחסד שבעצמות, שכוחו גדול כל כך להתפשט למטה, אשר עשה השם במצרים דית קפיה סיטרה אחרה. ואז דווקא בעירום, העם את השם חולה, ויש להבין למה שייך ראייה זו שישראל הוא אשר עשה השם במצרים באותות ומופתים בעשר מכות חולה לעניין קריאת ים סוף, שזה היה אחר יציאת מצרים, שהרי אמר ויר ישראל את מצרים מת על שפת הים, ומה שמח לזה ויר ישראל חולה אשר עשה במצרים חולה, איך העניין הוא דיאד הגדולה שעשה השם במצרים עדיין לא ראו בגילוי גמור עד קריאת ים סוף שהפך ים ליבשה ומצרים מת על שפת הים חולה. לפי שאור העצמות נתגלה למטה כל כך עד שהים העליון נעשה בחינת יבשה בגילוי גמור. הלכו ביבשה בתוך הים. והבדיל שם בין ישראל למצרים, למצרים מת חולה, אז ראו ישראל היד הגדולה שכבר עשה במצרים בראייה ממש, כמו שכתוב, זה אלי, זה לנוכח חולה. ופי שהוא גאה או גאה, שזה מבחינת סתימה דקול סתימין, אילה על כל אילאים,
בגילוי למטה, כל כך עד שראתה שמחה, מה שלא ראה יחזקאל כולי ודל. טוב, זהו פרק מתוק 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 מדבש, ממש נופת צופים. על מה מדבר הפרק הזה? הוא מדבר על הגילוי שיהיה לנו לעתיד לבוא, על הגילוי שיהיה לנו לעתיד לבוא, וגם מה היה הגילוי במתן תורה, ומה היה הגילוי על הים, שהיה גילוי העצמות, ושהגאולה, ודווקא הכי מעניין, שמתי נענשו המצרים, מתי נענשו המצרים, דווקא שהקדוש ברוך הוא גילה את החסד, לכאורה אנחנו יודעים מתי נענשים עם גבורה, ודווקא שהקדוש ברוך הוא גילה את החסד, אז נענשו המצרים, וזה היה חותם של יציאת מצרים, כמובן על פי פנימיות כל הדברים, אמרנו את זה, על רגל אחת, אבל זה הפרק הזה, זה מה שעכשיו נלמד בעזרת השם, לא נגמור את זה היום, אין סיכוי, אבל פרק מתוק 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 מדבש, כי זה מה שיקרה לעתיד לבוא גם כן. כן. אז הוא אומר לנו כבר במשפט הראשון של הפרק, על מה הוא הולך לדבר איתנו, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, והנה תחילה יש להבין בשורש עניין קריאת ים סוף, מהו. אז כל הפרק יהיה הסבר לשאלה הזאת, כל הפרק יהיה, מה זה קריאת ים סוף? כמובן על פי פנימיות. עכשיו, אם זה קריאת ים סוף, אז כולנו יודעים שמה קרה בקריאת ים סוף, שהים הפך ליבשה, ולא רק זה, אלא שצמחו שם כל מיני עצי פרי, עכשיו ברגע זה הים נקרא, הוא נקרא לשני מסר גזרים, כי כל שבט עבר ב... מה שהים נקרא לו. הוא היה אדמור לפני איזה 200 שנה, הרגע שכחתי מי זה, אבל זה כתוב בספר שלנו, לא זוכר אם באלף או בבית, אבל זה כתוב שם, אתם תראו את זה, שאדמור אמר לחסידים, אתם רוצים לראות קריאת ים סוף? אמרו לו כן. אז הוא אמר, תביאו קערה עם מים, והביאו, והוא הראה להם קריאת ים סוף בקערה. עכשיו, בעניין של קריאת ים סוף, לאיזה מצווה זה קשור? לעניין של קריאת ים סוף, איזה מצווה זה קשור? הים ראה וינוס. אומרים לנו חז"ל, מה ראה? מה ראה הים וינוס? אז אחד הוא ראה ארונו של יוסף, אז למה הוא ברח? כי באיזה ניסיון יוסף עמד? באיזה ניסיון יוסף עמד? של אשת פוטיפר, זאת אומרת שמירת הברית. וכל הצדיקים הגדולים היו צריכים לעבור את הניסיון הזה. עכשיו עוד דבר. מי הראשון שקפץ לים? מי היה הראשון שקפץ לים? נחשון בן מנדב, יפה מאוד, ומיד נפתח לו הים? איכשהו קפץ, נפתח לו הים? לא נפתח לו הים, בכלל לא נפתח לו הים. מתי נפתח לו הים? כשהתחילו להיכנס מים לפה, אז עוד פוצה, כי הגיעו מים עד נפש, ואז נפתח. עכשיו, עם ישראל ראו שנפתח לנחשון בן עמינדב, התחילו להיכנס לים. נפתח להם הים? לא נפתח להם הים. עד שהמים הגיעו לברית קודש, והם עשו ברית כמה ימים לפני זה, לפני שהם אכלו את הפסח, כי אי אפשר לאכול את הפסח בלי לעשות ברית,
וכשהגיע המים לברית, אז נפתח באופן אישי לכל אחד ואחד על ידי הברית קודש. מה רואים? כל הבריאה היא, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, זה הולך על כל התורה כולה, שאם אנחנו לא שומרים את התורה, אם לא לומדים את התורה, אז אין קיום לעולמות, אבל רואים על ברית קודש, וכל העולם, ודאי, אנשים יש להם גם בחינה של שמירת ברית קודש. אני בטח לא נכנס לזה כרגע. כן, לשמור, אני לא נכנס לזה, לשמור על קדושה וטהרה, אני רק אתן לכם רמז שיכול להיות חלומות שהם לא בקדושה וטהרה, ויותר מזה אני לא הולך להגיד. מי שהבין, הבין, ומי שלא הבין, שיחשוב מה אמרנו, ואם הבין, הבין, ואם לא הבין, גם טוב. בטח, טהרת המשפחה, בלי טהרת המשפחה. טהרת המשפחה זה אחד הדברים של קיום העולם. לא נורא אם לא מבינים, הכל בסדר. אלה דברים שלא דנים בהם ברבים. עכשיו, מובן שרק זוג נשוי שייך אצלו העניין הזה של קדושה וטהרה, ומי שלא נשוי אז לא שייך אצלו, עד שיתחתן. גם בזה לא נרבה. עכשיו, יש משהו שאפשר להגיד. כשאדם, איש או אישה, מחתנים את הבן או את הבת שלהם, זה שמחה עצומה, נכון? שמחת חתן וקלה. שמחת חתן וקלה, למה זה שמחה גדולה של אבא ואמא? הבן מתחתן או הבת, אז למה זה שמחה גם לאבא, לאמא, למה זה שמחה עצומה? אז התשובה היא, כי גם האבא ואמא עכשיו מתחתנים, איך? כי הבנים שלהם יביאו תולדות, והתולדות הם המשך של האבא ואמא, שהם המשך של אבא ואמא שלהם, שהם המשך של אבא ואמא שלהם עד אברהם ושרה. כשהבן או הבת מתחתנים, זה גם חתונה של האבא ושל האמא. כי כל עניין של חתונה זה תולדות, לכן זה שמחה גדולה מאוד. אחד עבר לפני הרבה, היה לו איזה 12 ילדים. אחד דבר לפני הרבה, והיה לו איזה 12 ילדים, והוא, זה לא היה מתוק מדבש הגידול שלהם, ונופת צופין. אז הוא אמר לרבה, רבה, יש לי צער גידול בנים. אז הרבה נהיה רציני מאוד, והרבה ענה לו, אתה יודע מה זה כשאין ילדים? מה אמרנו שהשמחה של האבא והאימא כשהבן או הבת מתחתנים? זה הצאצאים. יש שם כבר צאצאים, הבן והבת שלך, יש לך צאצאים כבר, אז מה עכשיו? מה? לא, הנכדים. ואמרתי לכם, מי שאין לו עדיין נכדים, תזדרזו. אין לכם תענוג כמו נכדים. ראיתם כשהנכדים באו? ראיתם מה זה? מה זה כערף עין? יש שתי פירושים לכערף עין. אחד, מהרגע שמתחלף מצהוב, מהרגע שמתחלף מצהוב ברמזור, מצהוב לירוק, זה שמאחוריך כבר מצפצף לך. זה כערף עין אחד.
תכף נדבר. וכהרף עין שני, זה מהרגע שהילדים הגיעו עד שהבית מבולגן. כשהנכדים משתבח שמו מגיעים, אתה לא יכול ללכת בסלון. זה הכל, כל המשחקים הפוכים. לי לא אכפת, אבל יש פה שותפה שכן אכפת לה. שלא לדבר, זה לא משנה איפה תחבית הסוכריות, הם ימצאו אותו. איפה שלא תחבית הסוכריות, הם ימצאו. פתאום אתה רואה ילד תלוי על הארון למעלה, וילד אחר בודק במחסן, וילד אחר בודק בפריזר, ואין דבר כזה שהם לא ימצאו איפה הסוכריות. אבל מה קורה כשהם באים? הם מגלים לי איפה אשתי הכביעה את הסוכריות, כי לפני זה לא ידעתי, אני לא חיפשתי עד כמה הם כל כך טובים. טוב. השנחדים באים, מתגלים איפה הסוכריות שאשתי הכביעה. וגם השוקולד. אילנה, גם השוקולד. טוב. אז כל מי שאין לו נכדים שיזדרז, כולל מי ש... כולל רבקה שהיא בת חמש מחר. עכשיו היום הולדת שלה של חמש. מזל טוב לרבקה, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרבקה. לא, זה הבת של גברת אבן חן. טוב. עכשיו, היא השתתפה כמה שיעורים שלנו, היא אפילו אמרה כמה הערות בונות. עכשיו, שעה, אמן. נחת חסידים מכל הילדים לה ולכולם, ברוך השם. באריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה. כן, עוגות מעופפות, כן, נכון. עכשיו לשאלה ששאלתם, אם אחד ההורים לא מסכים לחתונה, אז בעניין הזה לא שומעים להם. בעניין הזה לא שומעים להם. לא רק שלא שומעים להם, אסור להם להתערב בזה. זה ההלכה. יש אין סוף סיפורים על הדבר הזה. יש אין סוף סיפורים על הדבר הזה. בעניין הזה היה שהורים הפריעו, היה שהורים הפריעו לנישואים של זוג, האמא הייתה מאוד תקיפה שהיא לא מסכימה לחתן הזה, ההורים הלכו לרב קנייבסקי, והיו בטוחים שהוא יהיה איתם. הוא אמר להם, אל תתערבו, תיזהרו, אל תתערבו. הם צריכים להתחתן, אל תתערבו. אספר לכם סיפור מחבר, אספר לכם סיפור מחבר שלי. כבר לא פגשתי אותו עשרות שנים, אבל לפני קרוב ל-40 שנה, היינו נוסעים ליוסף הצדיק בליל שישי. הוא היה מגיע שם, והוא רצה להתחתן עם גברת אחת, היו צעירים אז מאוד, היו בני 20 ומשהו. תכף נדבר מזה.
הם היו, ואז ההורים שלה התערבו, ההורים שלה התערבו ואמרו, נכון שהוא חצי יום לומד וחצי יום עובד, אנחנו רוצים בשבילך רק מישהו שלומד כל היום. ואז לא התחתנו, וכל אחד חיפש את השידוך שלו, נדמה לי 16 שנה, אני לא זוכר את המספר המדויק, אבל משהו כזה, נדמה לי אחרי 16 שנה הם התחתנו. נו, מה אתם אומרים? לזרוק 16 שנה מחיי נשואים? חבר, חבר טוב שלי, הייתי בחתונה שלו. 16, האמא לא הסכימה. לא, הוא לא לומד כל היום, לא. הוא חצי עובד, חצי לומד, לא. לא, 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 ואחרי 16 שנה התחתנו, ואז מתחילים את החיים מבוגרים. נגיד היו בני 36, שנתיים עד שמביאים את הילד הראשון, בגיל 38 נולד להם תינוק. בגיל 38 בימים עברו זה כבר היה סבתא וסבא. אסור להורים, הבנתם נכון, אסור להורים להתערב בחתונות של הילדים. כמובן לא מדברים פה אם מישהו מתחתן עם מישהו שמקבל כדורים וסוגרים אותו במחלקה סגורה, לא על זה מדברים. מדברים על בני אדם נורמלי, לא מדברים על מישהו שהוא חולה מה לעשות. לא על זה מדברים. וזה מקרה שאני אישית מכיר אותו, 16 שנה. האמא התערבה. אסור לך להתערב, מה את מתערבת? אסור לך להתערב, מה את מתערבת? ועובדה, 16 שנה אחרי זה התחתנו, מה? הלך 16 שנה. אני צריך לספר לכם שמישהו לא מתחתן, איזה צער, כל הציפורניים שלו כסוסות, ואדם לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עזב אותו. הקדוש ברוך הוא לא עזב אותך. צריך לתת כבוד להורים, אבל זה כתוב מפורש. כבד דוד חוות אמך ואת שבתותיי תשמורי. מה הפירוש של זה? זה רש"י אומר את זה, וזה הגמרא אומרת את זה, וההלכה אומרת את זה. צריך לעשות כיבוד אב ואם הכי חזק שיכולים, נכון? כן. אבל אם האבא אומר לך, תדליק את האור, יש מצוות כיבוד אב ואם בדבר הזה? בשבת. תדליק את האור בשבת. יש בזה כיבוד אב ואם? אין שום כיבוד אב ואם. הפוך. אם האבא אומר, ואבא בשמיים אומר למי שומעים, והדוגמה הזאת הולכת גם על לימוד תורה. לימוד תורה זה הדבר הכי גדול והכי חשוב. עכשיו אני בשבת יושב וחושך. אז אולי אני אדליק את האור כדי בשבת ללמוד תורה. כן, אפשר? אפשר להדליק את האור? בשבת כדי ללמוד תורה, הרי זה מצווה ענקית ללמוד תורה, אפשר להדליק את האור? אי אפשר. גם שהם ההורים אסור להם להתערב בזה, אלא אם כן החתן חולה, זה משהו אחר. לתת להם את כל הכבוד, אבל להתערב בשידוך, לא להתערב. אסור להם להתערב. ואם הם מתערבים, הם עושים טעות גדולה. הנה, סיפרת לכם את הסיפור של 16 שנה. עובדה שאחרי 16 שנה התחתנו. ויכול להיות שאחרי 16 שנה, לא שאלתי אותה, יכול להיות שהאימא שלה כבר לא בעולם, או משהו כזה. אז יכול להיות שבכלל הפסידה את החתונה של הבת שלה. טוב, עכשיו היא באה בתור נשמה מגן עדן. הבנו? טוב.
עכשיו, עוד דבר שאני רציתי לדבר איתכם עליו, לפני שנמשיך, תהפכו את הסמיילי, תהפכו את הסמיילי. עובדה שבסוף הם התחתנו. תהפכו את הסמיילי. יפה. אז חמש זה שמח. אז עוד דבר שרציתי ללמד אתכם, זה אנחנו רואים אנחנו רואים, לומדים כאלה דברים עמוקים, כאלה דברים נפלאים, וכן, וכשאנחנו מגיעים לניסיון הכי קטן, הבעל, האישה, הילדים, ההורים, אומרים לנו איזה מילה, כבר אנחנו, איפה כל החסידות שלמדתם בשנים האחרונות? בדיוק באיזה פיפס קטן עושים לך, אין חסידות, אין הקדוש ברוך הוא, אין כלום. כן או לא? צריכים לעבוד יותר חזק על העניין של מוח שליט על הלב. צריכים לעבוד יותר חזק על העניין של מוח שליט על הלב. כי הרי במילא אחרי זה מתחרטים על זה. הבעל אמר משהו או לא אמר משהו, ו... יש אנשים שמתעצבנים שהבעל אמר להם משהו, ויש אנשים שמתעצבנים שהבעל לא אמר להם משהו. זה מזכיר את הבדיחה, סיפרנו לכם, שבאמריקה מצאו חוט חשמל. נכון, נכון, צודקים 100%. אז מצאו חוט חשמל, נכון, מצאו חוט חשמל, אז האמריקאים אמרו, אתם רואים? לפני 150 שנה כבר במדבר בנבדה היה טלפון. ואז הרוסים אמרו, זה שום דבר. אנחנו חיפשנו בסיביר, ולא מצאנו שום דבר, אז זה הוכחה שברוסיה כבר לפני 1,000 שנה היה פלאפון. אז זה מה שהיצרה עושה לנו. הוא נותן לנו מלפני 1,000 שנה פלאפון. לומדים חסידות בשביל ליישם אותה. חסידות זה בפועל ממש. עבודת החסידות זה בפועל ממש. חסידות זה לא איזה פילוסופיה יפה. אז אחד אומר פילוסופיה כזאת, אחד אומר פילוסופיה אחרת. יופי. לא מועיל כלום. וכמה שאתה יותר מתפלסף, אז אתה יכול להיות דוקטור לפילוסופיה, ואם אתה מתפלסף עוד יותר, אתה יכול להיות פרופסור לפילוסופיה, ונותנים לך על שעתיים שבועיות משכורת של ראש ממשלה. מרוב פילסופים, עולם הפוך ראיתי. אז מה אנחנו נלמד בפרק נון א', כבר קראנו אותו, עכשיו התחלנו אותו. ברוך השם. והנה התחילה יש להבין, מה שכתבתם עכשיו זה הדבר הכי גדול בעולם, כי זה בדיוק המטרה. מה שכתבתם עכשיו, כל הכבוד, זה בדיוק המטרה של לימוד החסידות. אחד ועוד אחד שווה אחד. מלכותו, קבלת עול מלכות שמיים, את מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז מה היה בקריאת ים סוף? זו השאלה, ועכשיו יתחיל התשובה. בהיות ידוע בשורש עניין ים ויבשה, שהוא בחינת אל מדד, גליה ואל מדד קסיה. מי במקרה הזה? יש הרבה בחינות של אל מדד, גליה ואל מדד קסיה.
מי יהיה במקרה הזה על מדד גליה? זה יהיה הבינה. ומי יהיה, מי יהיה על מדד קסיה? זה הבינה. ומי יהיה על מדד את גליה? זה יהיה המלכות. איך אני יודע? תסתכלו. שני ההין. ההי, יש שם השם י' כ' ו' כ'. אז ההי שאחרי ה' זה בינה. וההי שאחרי ה... והי שאחרי הוו היא מלכות. שני יהין זה שם הוויה. עכשיו בקבלה, אנחנו הראיתי לכם את זה בתרשים, אבל עכשיו אני לא אראה את זה עוד פעם. והוא עניין לאה ורחל. אז יש פרצוף שנקרא רחל, עם 10 ספירות, ומעליו יש פרצוף שנקרא לאה, והן נוגעות, הרגל, העקב של לאה נוגעת בכתר של רחל. ושתיהם יש להם עם פרצוף שנקרא יעקב ופרצוף שנקרא ישראל, השפעת אורות, שנקרא ייחוד. אז מי יהיה פה, מי יהיה פה אי ראשונה? לאה או רחל? אם רחל היא למטה ולאה היא פה, מי יהיה אי ראשונה? מי יהיה אי אחרונה? לאה תהיה אי ראשונה ורחל, רגע, רגע, רחל היא למטה. לא, רחל זה מלכות. רחל בכל מקום זה מלכות. לאה זה בינה. פה זה רחל, ומעליה זה לאה. בסדר, הבנו? מי היה צריך להיות, מי היה צריך להיות הבן הראשון של יעקב אבינו? מי הבן, רגע, מי הבן הבכור של יעקב אבינו? כתבתם נכון. מי הבן הבכור של יעקב אבינו? ראובן. ומי באמת, ומי באמת היה צריך, מי היה צריך להיות הבכור? יוסף. למה יוסף? כי מי הוא היה צריך להתחתן ראשונה? נכון, כי הוא הבן של רחל. הוא היה צריך להתחתן עם רחל, אבל היה שם לבן הארמי, תהפכו את אותיות הארמי, זה לבן הרמאי, והוא ידע שהוא רמאי, ועם כל זה הצליח לרמות אותו. ולמה רחל, למה רחל גילתה את הסימנים ללאה? נכון, כדי שהיא לא תתבזה. תחליפו לי את המילה לבזות. יפה, כבר כתבתם שלא תתבייש. האם גם אנחנו נזהרים שלא לבייש יהודי? גם אנחנו נזהרים. עכשיו, מה היו הסימנים? הסימנים הם איפה ששמים לכהן את הדם. אצבע, בוין, יד, או ימין או שמאל, אני לא זוכר. עכשיו תסתדלו רגע, אני עכשיו לא זוכר. ובוין, נדמה לי, בוין יד ימין ובוין, ובוין ברגל, הגודל של הרגל, זה היו הסימנים. בדיוק לפי מה שהכהן עושה. והיא גילתה לו, היא גילתה לרחל את הסימנים. עכשיו, לא רק שהיא גילתה לרחל את הסימנים, איפה הייתה רחל באותו זמן? איפה הייתה רחל באותו זמן? יפה. אתם יודעים מה שזה? אתם יודעים מה שזה? ולכן, יוסף היה צריך להיות הבכור, אבל הוא לא היה הבכור. אז רחל היא המלכות, כי באמת היה צריך לצאת ממנה מלכות, יוסף.
כי יוסף הוא השליט, הוא המשביר. כי יוסף הוא השליט, הוא המשביר. אז הוא היה מלך באמת. עכשיו, מי שלט באמת במצרים בפועל? מי שלט? פרעה או יוסף? מי שלט בפועל? יוסף היה המלך. פרעה רק היה, רק הכיסא יגבע ממך. אבל זה רק היה עניין של כבוד. מי שניהל את מצרים זה היה יוסף. אז הוא היה המלך באמת. יוסף היה המלך באמת. רק לעניין כבוד היה את פרעה. והוא עניין לאה ורחל, שם הגדולה לאה. אז זה כתוב בתורה, נכון? מה כתוב? שם הגדולה. כתוב שם הגדולה, זה על פי פשט. עכשיו, מה זה שם הגדולה? רחל ולאה, מה הם היו? איזה סוג של אחיות הם היו? כן. כל הכבוד. הם היו תאומות. אז אם הן תאומות, אז מה זה שם הגדולה? פשוט יצא כמה שניות לפניה. אז מה זה שם הגדולה? השם הגדולה זה בפנימיות זה הבינה, זה אי ראשונה. שם הקטנה רחל, שזה אי של המלכות. עכשיו, לאה, זה עולם המחשבה. אז אם לאה זה עולם המחשבה, אז איזה עולם יהיה רחל? עם עולם הדיבור, יפה, כל הכבוד. השם הקטנה רחל, עולם הדיבור. מנעי קולך מבכי, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם. ושבו מארץ אויב. עכשיו, עד כאן זה היה רחל ולעכשיו. רבותינו, זיכרונם לברכה, והנה השבוע היו שם צדיקות. ובדברי רבותינו, זיכרונם לברכה, הוא באמר כל מה שיש בבשה יש בים, חוץ מ... יש משהו אחד שאין ב... שיש ביבשה ואין בים, חוץ ממה? אני זוכר. חוץ מן החולדה. אין חולדות. אין חולדות בים. למה, עכשיו אני אגיד מילתא דבדיחותא. למה אין חולדות בים? לאיפה הם הלכו? איפה היום כל החולדות? מילתא דבדיחותא. איפה היום כל החולדות? לא, לא, יכול להיות שגם לא יש, אבל בבני ברק, לא שמעתם שיש מכה בבני ברק של חולדות? חולדות ואחברושים. מה, לא שמעתם? ואני לא יתפלא עם מה שאומר לכם עכשיו, כן, בעוד, בעוד הוא גם יש חולדות ואחברושים. בעוד הוא החולדות אפילו מחתולים לא מפחדות. שם זה חולדות הודיות עם תרבוש כזה. החולדה הבאה עם תרבוש כזה. איך הם קוראים לתרבוש הזה בעודו? יש לזה שם? לתרבוש בעודו, איך קוראים לזה? אז בואו אני אגלה לכם משהו שאני לא אתפלא אם אני צודק. אני סתם אומר לכם השערה, אבל אני דיברתי עם אחד ממועצת העיר בני ברק, והוא אמר לי שזה נכון.
לא, בואו תקשיבו. אתם יודעים שבבני ברק רצו לעשות שני רחובות על שם של שני צדיקים, ואותו חבר מועצת עירייה רצה לתת את זה על שם אותם צדיקים, והמועצה לא רצתה. מי השני הצדיקים שלא רצו לתת על שמם? לא, לרב קניאסקי אין להם בעיה לתת. לך צדיק קדש ברכה. הרב עובדיה יוסף והרבי מלובביץ'. עכשיו, היה שם הרבה מאומות בתוך המועצה. בסוף הסכימו לתת על שם הרב עובדיה יוסף שם של רחוב, ועל שם הרבי עד עכשיו הם לא הסכימו, ואז זה התחיל. אני שאלתי אותו שאלה מפורשת את מועצת הזה. האם הבעיה הייתה לפני שהחליטו לא לתת, או אחרי? הוא אמר לי שזה התחיל רק אחרי שהם החליטו. כך הוא אמר לי. אתם שומעים? וזה לא משחק הדבר הזה, כי חולדות נושכות. אנחנו מיד מסיימים, עוד 6 דקות מסיימים, ב-11, כל הברכות. יפה. הבנתם? לוקחים ילדים קטנים לבית רפואה, כי החולדה נשכה אותם. וחולדה זה נושכת חזק, זה לא איזה אכברונצ'יק, זה חיה. מה זה אומר? זה אומר שחלילה לא נתנו כבוד לרבה. כן, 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 כן. יודעים מה זה לא לתת כבוד לרבה, נשיא הדור? הן מסוכנות מאוד, חוץ ממה שהן נושכות, מה עוד מסוכן בהן? מה הן יכולות להעביר? הרי הן הולכות בביוב, הן הולכות בביוב, הן יכולות להעביר מחלות. כן, גם כלבת, הן יכולות להעביר מחלות, זה לא משחק. הן לא נמצאות במקום נקי. הן לא נמצאות בבית של הבת של מישהי פה. נמצאות בביוב ובשאר הזבלה. מה לעשות? טוב. יש לנו עוד 4 דקות. הוא כבר במאמר אחר על פי קבוע מים חולב, תראה, היבשה. מה זה היבשה הזאת? ארץ. ומיבשה שנקרא ארץ יצא ממנה כל הברואים, גם חי ומדבר, כמו שכתוב, תוצא הארץ, נפש חיה. עוד מעט ניתן ברכות, בסוף תעתיקו את זה ובסוף ניתן ברכות. חז"ל אמרו לנו, כל מה שיש ביבשה אין בים חוץ מחולדה. עכשיו, ראיתם פעם סוס ים? הוא דומה לסוס יבשה? בטח, דומה מאוד. ובפנים זה מספיק. עכשיו, מהיבשה, ביבשה יצא ממנה כל הברואים. כל הברואים, גם חי ומדבר. מאיזה פסוק זה יצא? מי נתן את הכוח לברואים לצאת? כמו שכתוב, תוצא הארץ נפש חיה. הקדוש ברוך הוא נתן פקודה לארץ. מה הפקודה? תוצא הארץ נפש חיה. וגם האדם נברא מן האפר, ופה זה
יפה, כל הכבוד. עכשיו, פה זה הפלא הכי גדול. אנחנו נוצרנו מעפר, ולא רק זה, כי עפר אתה ואל עפר תשוב, לאן הולכים בסוף? מתחת לאדמה. עוד רגע, עוד רגע. נגמור את השיעור, נברך בשמחה רבה. אז גם האדם נפרע מהעפר, ועפר, ונפשי כעפר לכל תהיה, ומה אנחנו? בדיוק ההפך מזה. דווקא עם נפש בהמית כל כך מנופחת, כמו לחם לעומת חמץ. מה זה חמץ? חמץ זה הגייבה. אבל נבראנו מהאדמה, וחוזרים אל האדמה. אז מה אתה מתנפח? שמעתם פעם את החבר'ה אומרים למישהו, מה אתה מתנפח? אף על פי שאין בארץ רק כוח הצומח לבד, ולא היה יוצא מן הארץ רק כל צמח דשא ופרי אילן ותבואות לבד. אך מפני שנעוץ תחילתן בסופן, שהוא הארץ. ארץ זה מלכות, ותחילתן זה כתר. אז נעוץ סופן בתחילתן, ותחילתן בסופן, כמו שכתוב במאמר אחר באריכות. וזה שכתוב בכל מעשה בראשית, הכל על הארץ, דווקא. תדשי הארץ, תדשי הארץ, תוצאי הארץ, כולי. וכל זה היו במים שהיו על הארץ מכסים עליה. הרי בבראשית המים כיסו את היבשה. אז מה זה מזכיר לנו? את קריעת ים סוף. בריאת העולם מזכיר לנו את קריעת ים סוף, כי מה קרה בקריעת ים סוף? המים שמכסים את האדמה פינו מקום. ככה בבריאת העולם הכל היה מים. הכל היה מים. ואז בבריאה, שאחרי זה הקדוש ברוך הוא, ותראה היבשה. איפה עוד יש את זה? בעוד איזה פרשה, הפרשה שאחרי בראשית, גם כן. יש פרשה שהכל היה מים, יפה, כל הכבוד. בנוח זה גם כן היה הכל מכוסה. חוץ מארץ אחת, איזה ארץ לא היה עליה מבול? ארץ לא תואר הכתוב. ארץ ישראל. איך ההסבר לזה? אז תסתכלו, נגיד שזה כדור, כן? זה כדור הארץ. אז אם אתה לוקח את כדור הארץ ושם את ישראל למעלה, אז המים היו עד פה בלי להגיע לארץ ישראל. הבנו? הבנו? בתנ״ך כתוב ארץ לא תוארה, לא היה מבול בארץ ישראל. מה זה המבול? הקדוש ברוך הוא לקח את העולם וטבל אותו במקווה, תיאר אותו. ומה זה שואה? ומה זה שואה? הקדוש ברוך הוא לקח את העולם, בעיקר את היהודים, ותיאר אותם לא במקווה, באש. היה לי חבר, זה הצדיק, סיפרת לכם אותו, אברהם חיים. הוא עבר את השואה, והפלא הכי גדול שאחרי השואה, הרוסים תפסו אותו ושלחו אותו לסיביר. אחרי השואה נגמרה כבר, אמן. והוא התחתן, עם מי הוא התחתן, אברהם חיים? עם אישה שאף אחד בעולם לא נשאר לה, היא הייתה בודדה לגמרי, כמו רבים אחרים. והנאצים, יימח שמם ויאבד זכרם, עשו בה ניסויים, והיא לא יכלה להביא ילדים. והוא התחתן עם אישה שהוא ידע, הוא חבר שלי היה, זכר צדיק לברכה, נפטר לפני שנתיים, שלוש. והוא התחתן עם אישה, והוא אמר לה, אני מתחתן, הוא ידע מראש, שהיא לא מביאה ילדים, אין אפשרות שתביא ילדים, עשו עליה ניסויים, הארורים יימח שמם המפלצות, והוא אמר, את לא תהיי לבד, את לא תהיי לבד, נו מה דעתכם,
היה להם מריבות שם בבית, מה אתם אומרים? ושניהם חיו עד גיל מאוד מופלג. שניהם, היא נפטרה כמה שנים לפניו, אבל שניהם הגיעו ל... ברור שלא רבו. אם אדם מוותר על כל הצאצאים שלו, בשביל שאישה לא תהיה לבד. נו, מה אתם אומרים על הדבר הזה? אה? איזה רוממות הרוח, איזה... אין לי את המילה, איזה... רציתי להגיד עוד דבר. רוממות הנפש, איזה... ודאי מצירות נפש. בשביל שלא תהיה לבד. בעזרת השם. היה חבר טוב שלי. עכשיו, למה אני נזכרתי בו? היה ריבניצר הקדוש, סיפרתי לכם עליו. לא, אבל עוד רגע. היה ריבניצר הקדוש. והריבניצר הקדוש גם ניצל בשואה, והוא הגיע לאמריקה, הוא גם היה גר בירושלים, בסנהדריה. הרופא שעבדתי איתו, הכיר אותו טוב, הוא היה גר לידו. והוא הגיע לאמריקה, והוא היה בבית כנסת, והוא היה יושב ליד ארון הקודש, וכל הבית כנסת מלא. ואברהם חיים שמע שהריבני, הוא עוד הכיר אותו לפני השואה. אז אברהם חיים, דרך צדיק קדוש לברכה, שמע שהריבני צר פה, אז הוא בא אליו. עכשיו, הריבני צר לא היה נותן יד למי שלא טבל. הוא ראה את זה ברוח הקודש. ואיך שאברהם חיים הגיע, אז הריבני צר הקדוש הושיט לו יד. אז הוא אמר לו, אברהם חיים לריבניצר הקדוש, הוא אומר לו, רבי, לא הייתי במקווה. אז עוד יותר הוא לקח את היד שלו ולחץ אותה חזק, ואמר לו, היית במקווה, לא של מים, של אש. טוב, אנחנו נעצור פה כי הזמן הגיע ואנשים פה זקוקים ללכת לישון. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד ממש עכשיו, וייתן לכל עמו ישראל כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה, עם בני חיי ומזוני רוויחי, ובכולם רוויחי, בגשמיות וברוכניות, והכל באופן של, ועריקותי לכם ברכה עד בלידי, ועד שיבלו שפתותיכם מלא מרדי. ומי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן איתו, ומי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, ומי שיש לו ילדים, שהילדים יעשו כיבוד אב ואם כהלכה, ולכולם יהיה, נחת חסידים מכל הילדים. כן, אמרנו שהם יעשו כיבוד ההורים. יפה, כל הכבוד. וכל מי שלא נשוי, שיתחתן עוד השנה ובכללם, שי בן סימה וישראל בן יעל ויוסף בן אופרה ושרה רחל בת אופרה ונטלי בת יהודית ואיריס בת רונית, ברק שם טוב בן רונית, ספיר בת רונית, בן אשר בן רונית, שלי בת סימה. יפית בת רחל, גאולה בת גל בת סימה. אברהם בן סימה.
נסיה בת עידה. רענן בן זוהרה, ושלכולם יהיה רועי בן עידה, ושלכולם יהיה בן דוריס בת אמרם בן מרים ברך, דוריס בת זוהרה, ושלכולם יהיה שלום בית מושלם ושמחה של מצווה בתארתה. מי שזקוק לישועות פרטיות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את זה. ויש שלום בינינו. מה כתוב שם? לא הבנתי. רגע, מה כתוב שם? מה זה? בת אילנה, אבל מה המילה הראשונה? אריאלה בן אלה, שיהיה לו רפואה שלמה. מה המילה הראשונה שם? מרים, בת אילנה. כן. כל הברכות, כל הישועות. אני לדודי ודודי לי, המלך בשדה. מה פירוש המלך בשדה? גילוי 13 מידות הרחמים. שנתחבר לזה באופן שהחסידות דורשת. כל טוב סלאפס, ליל מנוחה.